מה שקרה בענף היהלומים, המשבר הזה, הוא לימד אותנו שאנחנו צריכים ללמוד איך להתמודד בדרכים שונות מהדרכים שהתמודדנו עד היום, במיוחד בשיווק היהלומים. אז ככה, קודם כל, הייצור בשנה וחצי האחרונות ירד כמעט לאפס עד לפני מספר חודשים. התעשייה בישראל הושבתה כמעט לגמרי, וברור שגם התעשייה ההודית, שהיא נסגרה גם כן כמעט לגמרי בגלל הקורונה. אבל מה שקרה, אנשים למדו איך להתמודד, כמו בשטחים אחרים, גם ביהלומים, עם נושא האינטרנט. והשיווק התחיל להיות שיווק שונה. הרבה אנשים שלא שיווקו את היהלומים שלהם באינטרנט, והרבה קניינים שלא קנו את היהלומים שלהם באינטרנט, התחילו להשתמש בכלי הזה. והכלי הזה מתפתח, והחברות שהשקיעו, הם קוצרים את הפירות היום. הידוע שה-last consumer היום, הוא ברוב המקרים בשנה וחצי האחרונות, הוא השתמש דרך האינטרנט בכל האתרים שמכרו לו יהלומים, והרבה יהלומנים מישראל הצטרפו לאתרים האלה, ועל ידי כך הם הצליחו לשווק את הסחורה, כך שזאת הייתה בעצם המהפכה הגדולה. היום אנחנו לאט לאט מנסים לחזור ולשווק את היהלומים שלנו כמו בעבר, אבל תוך כדי אנחנו משפרים את הדרכים שלנו, ואנחנו מקווים שבסוף נצא נזכרים מהמשבר הזה. אנחנו עוד רואים מעבר מאב לבן. אני לדוגמה דור שני בענף היהלומים. אבי היה מראשוני הענף. הגיע לי פה במלחמת העולם השנייה. הוא הגיע כניצול שואה מגרמניה. הוא כבר בגיל 14 וחצי התחיל ללטש יהלומים. הוא היה צריך לפרנס את המשפחה שלו. ובמשך השנים הוא גדל ופיתח את העסק. באותה תקופה, באופן טבעי, אני נכנסתי לעסק עם אבי, ועבדתי עם אבי, זיכרונו לברכה, שנפטר לפני שנה וחצי, עבדתי עם אבי במשך מעל 40 שנה בענף. אנשים שעושים, עושים גם טעויות. ואני מסתכל דווקא על הדברים החיוביים שאנשים עשו, ואני לא אעבור על השגיאות שעשו, אלא אני אחשוב על השגיאות שלהם, איך אנחנו מתקנים אותם, ואיך אנחנו מביאים את הענף למקום יותר טוב. כמו שאת יודעת, אני היום יו"ר מכון היהלומים, קיבלתי הזדמנות גדולה, שאני מקווה שאני אצליח, יחד עם חבריי בדירקטוריון, חבריי בבורסת היהלומים ובהתאחדות היהלומים, לחשוב ביחד איך אנחנו מנסים להוציא את העגלה הזאת מהבוץ התובעני ולהביא את הענף למקום יותר טוב. ואני מקווה לשיתוף פעולה עם חבריי בבורסה ועם חבריי בהתאחדות. אני מאמין שביחד אנחנו נצליח עם השקעות, ברור שאנחנו צריכים גם להשקיע, להגיע למקומות יותר טובים ולהחזיר את הענף שהוא יצעד, אם לא כמו שהוא היה, אבל יותר טוב ממה שהוא קיים היום, במצב שלו היום. כל הזמן יש פיתוחים מסוגים שונים, וברור שאם אנחנו לא נשתדל ונתאמץ, כי המוח היהודי הוא תמיד הביא לנו את הפתרונות במצבים הכי קשים. אני מאמין שאנחנו נצליח גם למצוא פתרונות ולהחזיר את הליטוש לארץ. והכי חשוב שאנחנו בימים אלה ננסה לפתח את השיווק. ואני מאמין שהגלגל, ברגע שהוא יתחיל להסתובב, אנחנו לאט לאט נתקדם
ונגיע למקומות הרבה הרבה יותר טובים. זה בעצם אחד הדברים שאני מתכונן לשים עליו את הדגש העיקרי, זה השיווק, ולהפוך את המרכז הזה למרכז מסחרי גדול, ויחד עם פעילות אינטרנטית, אני מאמין שאנחנו נצליח לשווק ולהגיע גם לידיים האחרונות. לדעתי זה הזדמנות, שאנחנו צריכים לנצל את ההזדמנות החד פעמית הזאת, ולהפוך באמת את המזרח התיכון, את מרכז המסחר במזרח התיכון, שהוא יהיה בישראל. יש לנו מה להציע, יש לנו מדינה מאוד מאוד מעניינת, יש לנו פה את כל הדתות, נוצרים, מוסלמים, יהודים, ניתן להביא את את השכנים שלנו אלינו. אני מאמין שאם אנחנו נקבל עזרה מממשלת ישראל ומהגופים הנכונים, נצליח ליצור פה אזור סחר חופשי. מצד שני, נצליח להפוך את האזור של הבורסה לאזור מסחרי, עם תכשיטים, עם יעלומים, שילוב של כל הכוחות ביחד, עם תדמית נכונה. יש לנו סיכוי לעשות משהו חדש שלא היה פה. ברור שאת כל הדברים האלה צריכים לעשות, ולא להשאיר אותם במסגרת של חלום בלבד. אני לא לבד, יש דירקטוריון, ואני עובד בשיתוף פעולה עם כל הדירקטורים, שהם דירקטורים מעולים. במכון היהלומים יש את נציגי הממשלה, יש את נציגי הבנקים, יש נציגי הסתדרות, יש נציגי התאחדות היהלומים, ויש נציגי הבורסה. אני מאמין שהשילוב הזה של כל חברי הדירקטוריון, שאני חושב שהם חברים מעולים, עם שילוב כזה אנחנו יכולים גם להגיע לתוצאות הרבה הרבה יותר טובות. כמו כן, היה לנו מוזיאון יהלומים שנסגר, ואנחנו חושבים ליצור שם מרכז יהלומים עם תכשיטים ביחד, מרכז על פני שטח של קרוב ל-700 מטר. כמו כן, יש לנו תוכניות שיווק באינטרנט. אני מעריך שגם המכון בדרך כלל יוצר ועוזר לישראלים בשיווק בתערוכות בחו"ל, ואנחנו ניתן דגש יותר חזק כדי לעזור לישראלים להגיע למקומות הנכונים, בעלויות הנכונות, ולהצליח לשווק את הסחורה. אנחנו חייבים במכון ליצור פלטפורמה שתעזור ליהלומן להגיע לכל המקומות שקשה להגיע אליהם.